מה הרבי אומר בפרשת שמות? בזכות מי עם ישראל יצאו מהגלות? בזכות הנשים. בדיוק כמו שהיה ביציאת מצרים. מה המעשה הכל כך גדול שעשו אנשים במצרים, שבזכות זה כל עם ישראל נגאל? מה הם עשו? הם שכנעו את הבעלים שלהם. נכון. מה הם שכנעו אותם? שהם לא יתגשרו. נכון מאוד. הנשים הצדקניות במצרים, בתוך כל העבודת פרך והעבודה הקשה, שהבעלים שלהם כולם רק סחבו דברים כבדים, וחטפו מכות, וראו את הגזרות הקשות, וכל בן שנולד, פרעה הרשע אמר להשליך אותו ליאור, וכל בת שנולדה, פרעה הרשע אמר להשאיר אותה חיה, אבל לחנך אותה לפי האמונות הטמאות של מצרים. זו גזרה ממש קשה. והבעלים בתוך כל הדבר הזה, פתאום הם אמרו, די, לא רוצים ללדת עוד ילדים. אפילו שהילדים זה הדבר הכי מהמם בעולם, הכי מתוק והכי שמח, אבל בתוך כל המצרים אין כסף לתת אוכל לילדים, אין בגדים, אין כוח, רק כל הם עובדים קשה. זהו, יש לנו כמה ילדים, זהו, נעצור. זה הגזרה ממש ממש קשה. וכדי שלא יהיה להם ילדים, אז הם אמרו, אנחנו נתגרש מהאישה שלנו, וזהו. במילא אנחנו בגלות כזאת קשה. ואז הנשים הצדקניות שמעו את זה, והיה להם כזה עצוב. אז מה הם עשו? לקחו מראה, והסתכלו במראה, והתאפרו, והיו מהממות, ואז הלכו לבעל שלהם, שבדיוק היה בשדה ועבד קשה, והם באו לכל אישה לבעל שלה, בצניעות. והם אמרו לו, בעלי היקר, אני רוצה שתישאר להיות הבעל שלי. אל תדאג, אנחנו בעזרת השם יהיה לנו כוח, והקדוש ברוך הוא יעשה לנו ניסים, ויום אחד תגיע גאולה. איזה גאולה? מה גאולה? כזה פרח מטורף. את כל הילדים זורקים לנו ליאור. מה זה הדבר הזה? והאישה הייתה מספיק חזקה, ובזכות המראות האלה, קוראים להם המראות עצובות, הם התקשטו והם היו יפות והם התאפרו, ובסוף הצליחו לשכנע את הבעלים, והשם ברך אותם והם קיבלו מתנה והם היו בהיריון, בזכות שהם לא התגרשו, והם נשארו לגור באותו בית, והם הקימו משפחה יותר גדולה, והשם ברך אותם בילדים וילדות. ואחרי זה כשעם ישראל יצא ממצרים, הם לא היו עם קטן, הם היו עם גדול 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 בזכות כל הלידות. והשם ברך אותם שיהיה להם לידות קלות, כי אנשים ילדו במסירות נפש. ואחרי זה כשהם יצאו ממצרים, והם באו לים סוף, מתוך כל עם ישראל, האבות, האימהות, הסבתות, הסבים, הרבנים, מתוך כל האנשים הכי קדושים. הרבניות, מתוך כל האנשים הכי קדושים, מי הראשונים שראו את הקדוש ברוך הוא שם על הים? זה היה הילדים. הילדים האלה שנולדו בזכות האימהות הצדיקות, שעשו מסירות נפש ללדת דווקא כשלא היה כסף, דווקא כשלא היה בגדים, דווקא כשזה גלות הכי מרה וקשה שיש. והם היו כאלה צדיקות, והרבי אומר שבזכות הנשים האלה, לא שסתם עשו מצוות, שילדו ילדים במסירות נפש, והיו צריכים להחביא אותם, וכל כך עשו מסירות נפש בשביל הדבר הכי קדוש של עם ישראל, שיהיה יותר ילדים בעם ישראל. ואז שהם היו בים סוף, והיה קריאת ים סוף, הנס הגדול, מה שאנחנו לומדים בחג הפסח, כל הילדים עשו ככה, תעשו כמו אמא, כולם הצביעו הילדים והם אמרו, זה הקדוש ברוך הוא, אנחנו רואים, אנחנו מכירים את הקדוש ברוך הוא יותר טוב מכולם, כי אנחנו כאלה קדושים, שאמא שלנו כל כך מסרה את הנפש. שנזכה גם בדור שלנו ללדת מלא ילדים, למרות כל הניסיונות. ואיפה היה יותר קשה, בדור שלנו או בדור של מצרים? בדור של מצרים. תלוי את מי שואלים. אחי המלך.